גרעין? איך עברנו עלייך, תגידי? מתגדרים. הלו. למה הוא כל כך מוקדם? Слушай, позвони мне минут через 15, я просто руку. בסדר? давай. 10 דקות. בחור חצוני. למה שיש קשר? הגברים, פעם אחת לעשות להם אפי. והם ידעו מה זה אפי. אני רוצה להעביר אותו לפה. תמחירי אותי, תמחירי. האמת, אם לא היה טוב וזה, היו נותנים לנו אפי. הייתה מציעה אותו. טוב, אפי היה צריך לעשות. לא היה מים מקוניאק. לא, זה מקוניום כשהוא יצא כבר. אוקיי, בסדר. תסתכל שאני מסמרת אותו, כן?